בעוד שבאיסטנבול דיברו בשבוע שעבר על שלום, על אדמת אוקראינה היום המלחמה עדיין נמשכת. לאחר ההכרזה של הרוסים שלפיה ישיגו כוחות מאזור קייב, היום אפשר כבר לראות את המילים מגובות במעשים. На півночі нашої країни продовжується відхід окупантів. Повільний, але помітний. Десь їх виганяють з боями. Десь вони самі залишають позиції. Після них суцільна катастрофа і дуже багато небезпек. התוצאה, גורם בממשלת אוקראינה טען היום כי הצבא האוקראיני הצליח להשתלט מחדש על כ-30 כפרים באזור קייב שהיו בשליטה רוסית. They need Kiev, says Serhii, because Putin will lose if he doesn't take Kiev. So perhaps they will try, but we are prepared in case they come back. בראיון להדס גרינברג אתמול בקייב אמר יועצו של שר הפנים האוקראיני ודים דניסנקו שהחיילים ממשיכים להתקדם כדי לנקות את השטח. Russian troops are going to the border of Ukraine and right now we clean these territories. There are a lot of mines, there are a lot of problems, psychological problems and health problems with people who was in these territories. אבל באוקראינה חוששים כי הנסיגה הזאת היא רק לצורך התארגנות מחדש, ומאמינים שהרוסים יכוונו כעת את האש לכיוון מזרח, לחבל דונבאס ולעיר חרקיב, שהייתה מוקד ההפגזות בשבועות האחרונים. במהלך היום נעשה ניסיון נוסף לפתוח מסדרונות הומניטריים לפינוי אזרחים מאזורי הלחימה באוקראינה, ובמיוחד מעיר מריופול, שם לפי הערכות נותרו כ-160,000 תושבים ללא אוכל, מים או חשמל. עד כה פונו משם היום כ-3,000 בני אדם. אבל נראה שבאוקראינה לא הסתפקו ביממה האחרונה רק בהגנה ועברו להתקפה. לפי הדיווחים, שני מסוקים תקפו מתקן לאחסון דלק בתוך השטח הרוסי מצפון לאוקראינה, בקייב מחישים. לצד המראות הקשים וההרס יש גם ניצנים של תקווה. זרם הפליטים שהלך וגבר מתחילת הלחימה הידלדל בימים האחרונים, ואתמול, לראשונה, חזרו למולדתם יותר אוקראינים מאשר כאלה שעזבו אותה. במרכז לביב הופיע בסוף השבוע הרכב שאמור לייצג את אוקראינה בתחרות האירוויזיון הקרובה. ואפילו מעיזים שם לחלום על השתתפות במשחקי גביע העולם בכדורגל בחורף. נראה כי לפחות כרגע עוד לא עבדה תקוותם.